What? That was out. Stop it. Where? Ok, eu vou dizer. Bom, não, mais câmera aqui. Ok, pagati bo. Ken, fuck you. O alach? Ken, o met. Igual tá Ken. Slots private, don't dare. What the fuck? Ma. Masu, achi, kai ze Kajman. Kajman? Rega, shnia. Achi, ken. Ani mori. Ready bo? Forget about. Sasa, ta lo ret ze? Achi, ready bo Kajman? Ready bo Kajman, no tach. איך לא צילמתי את זה? אתה יודע שהשלושה? הוא עצר מהאבי! זה עצר מה? בוא נענוס אותם, בוא. אחי, מאמין. מה? תראה אותו. מאמין, מנחם. קיים 270. 275. רגע. די, תירגע. סך את זה טיפה. 600 מטר, רגע. אין זונה. סך קדימה. עצור. האוכל מגיע. מנחם הוא שלך. בן זונה. רגע. הוא נופל. וואו! סע. סעיפה! רגע אחי, אנחנו אחרי עצר. שנייה. תן לי לדאוג, 1300. הוא שלך. בלקפוט, עצור. כאילו, תן לי... כן, אחי, הנה הוא, מעלינו. תביא בו! עד אחי לדו. אשן, אחי, אשן! אחי, הייתי מכולן על 1,000 מטר, מצטער. אחי, אנחנו חשופים מאחורה. מצטער, אחי, זה ענק. אחי, קאג'מן מאחורה! הקאג'מן! מאחוריך! סע קדימה, אני לא רואה אותו בגלל העצים. אבל הוא שם, מאחורי ההר. מה הוא מנסה? כן, סע קדימה, אתה רואה אותו? עצור! כאילו, לא, אין לי כלי לשלוט עליו. 900 מטר. פאק, אני צריך שהוא יעצור. 1,000 מטר, אוקיי. אוקיי, פגיעה. יש פגיעה. וואו, איזה... וואו! מגה לגים, אחי, עול, הלך העול. סע לבסיס! מה? מה זה היה? רני פייר. Huge jazz. מה זה היה?